יאללה. אז אז חודש שבט ראיתי מעליי ציפור קטנה אחת. שמירה ברבק! נפילה! בואו! בואו! תבעלו! לא אפשר... לא אפשר... שלוש... בואו נלכת לצעם. רגע, צריך לתרגל. תרגל. תרגל, לא מצלם. יש שם קופסה. יאללה. אז תיק שלי. יש? תצלם? כן, כן, כן. כי אין לי חוש כתב. לא, תעשה מהר. שלום. לא, תעשה מהר. אה, אני? לוקח את זה. זה הכיסא הזה. נכון. בי מי קליפון. לא, רק פה. שם, בואו, תקשיבו, זה לי, זה אוטובוס. לא, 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 מהר, מהר, מהר.